טוב, יש לי רובוקס, ועכשיו אני הולכת להשתמש בו בלעצב סקין. אם אני לא טועה, יש לי 42 רובוקס. טוב, הנה, 43, אוקיי. זה הדמות שלי. עכשיו אני אעצב. קודם כל, אני אראה מה יש לי פה. בגדים חובה לקנות. אבל אולי נקנה כאילו משהו אחר. יש לי מלא. אני מתה על זה. אבל בינתיים נסמק. טוב, אני נכנסת לכאן. לא נקנה את זה. לא. אוקיי, אני קודם נראה לי אקנה משהו בסגנון אחר. בערך, לא יודעת. רציתי לחסוך אבל בסוף לא נראה לי. אני מאוד רציתי את השיער הזה. יש שיער שאני מאוד רוצה, אבל אני לא מוצאת אותו. אולי אני אמצא אותו חכו. אבל אני לא מוצאת. אני נכנס לברוקובן כדי לראות מה יש שם. כי אני תמיד קונה משם. טוב, אז הנה, עכשיו אני אחפש דברים. זה בסיר אולי? לא, נראה לי שאני אקנה כובע אולי? כמה נגיד עולה הכובע הזה? 95 לא. אולי נקנה פנים. אין כזו. לא, אני מספיק. זה לא יפה.